טוב, היי מיכל, מה נשמע? היי, סמדר. ביקשתי ממך להצטרף אליי היום לשיחה על קוסמוס, שזו המערכת של MyQ ללימוד מדעים בבתי ספר, באמצעות מודלים, לימוד מדעים באמצעות מודלים, שזה משהו ככה קצת חדשני נגיד. אבל שנייה לפני שנצלול לתוך קוסמוס, בואו נתחיל ככה טיפה שתספרי לנו מי את ומה את עוסקת לטובת מי שלא מכיר אם יש כאלה. מעולה. אז אני מיכל, אה, אני חוקרת פה במכון ויצמן במחלקה להוראת המדעים, ומה שהקבוצה שלי מתעניינת פה זה חשיבה סיבתית, כלומר הקשר בין סיבה ותוצאה, שזה משהו שמעסיק את העולם כבר הרבה שנים, את עולם המדע, והאמת גם את הפרט, כלומר אנשים מעניין אותם להסתכל על תופעות שהם ראו ולחשוב מה גרם להם, או לחשוב על סיבות של דברים ולחשוב למה הם יגרמו. אז העיסוק שלנו בסיבה ותוצאה הוא גם מדעי וגם יומיומי, ומה שמעניין אותנו בקבוצה זה הרבה פעמים להסתכל על איך אנשים עושים את ההעסקה הזאת על הקשרים בין סיבה ותוצאה ואיך הם מבינים אותם, כי מה זה אומר להבין את הקשר הזה. אז זה המיקוד של הקבוצה שלי. אז התחלתי בזה באמת שאמרתי שבקוסמוס אנחנו מלמדים על תופעות מדעיות באמצעות מודלים. אז אני אשמח לשמוע ממך מה את חושבת שהחשיבות של למידה באמצעות מודלים, מה זה נותן לנו? אולי גם נגיד במילה מה זה מודל, ומה עוזר לנו ללמוד באמצעות מודלים, למה צריך את זה? אוקיי. אז קודם כל מודל זה אחד הדרכים להסביר תופעה, ולהסביר את הקשר בין הסיבה לתופעה לאיך שהתופעה קרתה בסופו של דבר. כלומר, אנחנו מנסים ליצור איזשהו חיבור בין גורם לבין התוצאה שאנחנו רואים. כי למשל אחד הדברים שאנחנו משתמשים בו למודלים זה כדי לנבא. מהמם. לנבא מה יקרה אם יש לנו איזשהו גורם ואנחנו רואים את התוצאה, אבל מה יקרה אם נשנה אותו קצת, או מה יקרה אם נשנה משהו באמצע, בקשר ביניהם, נתערב בתוכו. אז לדברים האלה המודלים מאוד עוזרים לנו. ולכן עבודה עם מודלים היא עבודה מאוד חשובה, כי גם היא עוזרת לנו ללמוד טוב יותר על המדע, אבל גם היא עוזרת לנו להבין איך המדע עובד. ולמה מדענים עושים כל מיני הנחות ומזניחים דברים ואומרים, אוקיי, זה אנחנו נשים בצד. זה לא בגלל שזה לא חשוב, זה בגלל שזה לא חשוב למה שאנחנו רוצים לעשות עם המודל שאנחנו משתמשים בו כרגע. אז מהבחינה הזאת חשיבה באמצעות מודלים היא מאוד חשובה, וחשוב ללמוד עליה, וגם עוד משהו שחשוב ללמוד על החשיבה עם מודלים ואיך זה משקף את המדע, זה שמודל יכולים להיות כמה מודלים שמסבירים את אותה התופעה וכולם יהיו נכונים, כי כל אחד מנסה לעשות משהו אחר. זה דבר מאוד חשוב, כי לפעמים אנחנו מסתכלים על מודלים ואומרים, יש את המודל הזה ויש את המודל הזה, מי מהם הוא בעצם הנכון? לפעמים יש מודלים לא נכונים, אבל לפעמים יש שני מודלים שהם שניהם נכונים לסיטואציות שונות, וזה גם חשוב הם להבין. כאילו נותנים כל אחד זווית, אולי זווית ראייה אחרת, או איזושהי רמת הפשטה אחרת, אם דיברנו על הפשטה. בדיוק, אה, נכון, בדיוק. כן, אז את קוסמוס את מכירה, ונגיד גם שככה ליווית אותנו בתחילת הדרך, ועזרת לנו לאפיין איך נכון להנגיש את הדבר הזה, את המודלים לתלמידים, וגם הגדרנו כמה שיעורים ביחד. אז איך את רואה את התרומה של קוסמוס ללמידה כזאת, ללמידה באמצעות מודלים? מהמם. אז תראי, החשיבות של כל הדברים שאמרנו עד עכשיו הם בעצם הדברים המהותיים קיימים בקוסמוס. כלומר, הרעיון הזה של לנסות לבנות מודל באמצעות עדויות, באמצעות כל מיני דברים שאני מתחילה להבין על התופעה שלי, ואיך אני מתחילה לבנות מודל, לא מתוך סתם מחשבות שיש לי, המודל בעצם משלב בתוכו גם דברים שקשורים לדמיון שלי, וגם דברים שקשורים לידע שלי, וביחד אני צריכה לחבר אותם. למה אני צריכה את זה? כי יש לי ידע ברמה מסוימת, ויש לי חורים בתוך הידע, אנחנו קוראים לזה קופסאות שחורות, ואת החורים אנחנו צריכים לנסות להבין מתוך הדמיון שלנו, או מתוך הידע הקודם שלנו על תופעות אחרות, ואז בעצם אנחנו מחברים את זה ביחד, ואחד הדברים שקוסמוס מאפשר זה החיבור הזה, כלומר אני מקבלת איזושהי עדות, אני צריכה לבנות את המודל בהתאם לעדות שיש לי, ובהתאם לדמיון שלי או לידע הקודם שלי, ואז אני מקבלת עדות נוספת שמאפשרת לי לעדכן את המודל, לשנות אותו. זה אספקט אחד. דבר שני,
זה, אני חושבת שזה גם ייחודיות מאוד גדולה של קוסמוס, זה שאני יכולה להריץ את המודל הזה. כלומר, בעיקרון אני יכולתי לקחת דף ועט ולצייר את המודל של מה שאני חושבת, ואז היית נותנת לי עוד עדות והייתי מציירת אותה עוד הפעם. מהמם. אבל הדבר החשוב פה הוא זה שאני יכולה להריץ את המודל שלי. אני לא רק כותבת לי כל מיני קשרים על הדף, אלא אני יכולה להריץ אותו ולראות באמת מה קורה. מה קורה אז אני בתופעה. אגיד רק, סליחה שאני מפריעה, שלהריץ, הכוונה בעצם לראות את הסימולציה, איזושהי סימולציה ויזואלית, שמגיבה למה לאותם דברים שכתבת לך, לא על דף אלא במערכת שלנו, אז פתאום הסימולציה מגיבה אליהם ומראה באופן ויזואלי את הדברים מתרחשים. בדיוק. זהו, אז אני חושבת ששם באמת נמצאת החשיבות הגדולה של המערכת הזו. נכון, ובמקום לכתוב על דף, כמו שאמרת, אנחנו כותבים את זה במערכת באמצעות הכללים האלה, בשפה הייחודית לקוסמוס, ייחודית במובן הזה שהיא גם גרפית, היא באמצעות ככה אייקונים וכולי, אבל היתרון המדעי אולי זה ה- הכלי שאנחנו נותנים לתלמידים לנסח את התובנות שלהם או את אותם כללים שהם רוצים לכתוב על דף. אז יש כאן יתרון וחיסרון. על דף הם היו כותבים ממש מאפס, כלומר הם היו צריכים מעצמם לנסח באופן מלא את מה שהם מבינים. ובמערכת טיפה אנחנו נותנים להם איזושהי מסגרת, איזשהם רמזים נקרא לזה, לאיך לכתוב את הכללים, שהחיסרון זה שהם לא מתחילים מאפס, והיתרון הוא שאנחנו עוזרים להם קצת, לא משאירים אותם בעולם מדי פתוח. אני אגיד שכן יש אפשרות במערכת שלנו להתחיל מאפס, לתת להם לכתוב את הכללים בעצמם, אבל אנחנו גילינו כשיצאנו לשטח ונכנסנו לכיתות ועשינו תצפיות בעצמנו, גילינו שזה מאוד קשה לרוב התלמידים, גם למבוגרים זה קשה, על אחת כמה וכמה לתלמידים שהם נמצאים בשיעור ועושים איזשהו תהליך למידה שמישהו כופה עליהם, אז ברוב הפעמים אנחנו באמת נותנים איזושהי התחלה ועוזרים להם לנסח את הכללים, אבל יש גם את היכולת למערכת, אם מישהו פה מהצופים שלנו מתעניין בלימודים מתקדמים יותר, אז יש אפשרות באמת להנגיש את זה בצורה הכי פתוחה ולאפשר לתלמידים לכתוב את הכללים מאפס. אני חושבת גם שהקושי שראיתם, אני ככה מנחשת מתוך דברים שאנחנו ראינו במחקרים קודמים, לאו דווקא בקבוצה שלי, דווקא בקבוצה אחרת, כי יש איזשהו עומס גם כשהתלמידים צריכים גם ללמוד את השימוש בתוכנה וגם ללמוד את החשיבה מהסוג הזה, לחשוב על מנגנונים שיוצרים, זאת אומרת ליצור איזשהו מודל של מנגנון, של קשר סיבה תוצאה, יש פה משהו נורא מורכב, ופשוט לזרוק את הכל על התלמידים בבת אחת שהם צריכים לעשות את הכל ביחד, זה כבר מביא לעומס קוגניטיבי כל כך גבוה, שיכול להיות שהוא באמת מביא אותם למחשבה שלא, הם נתקעים, לא מסוגלים. ואז לתת להם איזה שהם פיגומים קטנים כאלה שעוזרים להם, רומזים להם על איך לכתוב את השפה הזו, זה באמת משהו שאני יכולה לראות למה זה היה כן. חוץ כדי לעזור להם לקפוץ ולא להיתקע על הטכני, מהמם. להצליח להתקדם. כן, כן, זה בהחלט יכולה להיות הסיבה, וזה לגמרי מסתדר עם כל מיני דברים שראינו בשטח, שככה זה פתאום מפזר אותם. אתה רוצה להתמקד בלימוד התופעה בסופו של דבר, אנחנו כן עושים את זה בצורה של כל מיני סקילס כאלה, מיומנויות שהן חוצות תחומים, מדובר היום הרבה על עולמות החשיבה חישובית בתוך תחומים שהם מדעים, תופעות מדעיות כלשהם, וכל מיני סטנדרטים שקמים היום וצצים, ה-NGSS, וסטנדרטים עולמיים אחרים שמדברים על הנושאים האלה, אבל בסוף אתה עם תלמידים בכיתה רוצה להתמקד וללמד אותם איזושהי תופעה מדעית, אז באמת צריך לעשות את זה ככה בצורה מיטבית ואופטימלית. ואנחנו מקווים ומאמינים שקוסמוס מייצר את הסביבה הזאת. סליחה, אז רגע, אז דיברנו על כל מיני על לימוד עם מודלים, ודיברנו על סימולציות, ובעצם יש מערכות כאלה, כן? יש לנו מערכות מהממות, מאוד מאוד טובות, שמערכות שגם בארץ וגם בחו"ל משתמשים בהם ללמידה, ומייצרים למידה באמת אפקטיבית. אני אזכיר את פט, שיש להם עולם שלם של סימולציות, אבל יש עוד הרבה מערכות אחרות.
אז מה חידשנו פה? מה מיוחד בעצם בקוסמוס? למה אנחנו צריכים את קוסמוס? אה, אז אני חושבת שלכל מערכת יש את המקומות שהיא מדגישה ואת המקומות שהיא פחות מדגישה, כי כמו כל מודל שאי אפשר לקבל את הכל, גם במערכות יש את מה שכל מערכת נותנת. אז למשל, בפד אפשר לשחק עם המשתנים, לשנות, לראות מה קורה, שזה סוג של לעשות ניסוי בעצם, זה מדמה לעשות ניסוי. אבל זה לא מדמה את לבנות מודל לניסוי, כלומר להבין מה עומד מאחורי מה שאני רואה. אני יכולה למצוא חוקיות על ידי ניסוי, נכון? אני יכולה לשנות משהו ולראות אז מה נגרם, אני יכולה לשחק עם זה, זה מאוד חשוב. זה בעצם מאפשר לי לדלג על שלב ניסוי שהרבה פעמים בבתי ספר קשה לעשות את הניסויים האלה, הרי זה בהיעדר מראה לי מעבדות ו... בדיוק, וגם לראות דברים שאי אפשר לראות, אבל אני לא יכולה לראות את החלקיקים, פה אני יכולה לנסות ולראות את החלקיקים, אז כן, יש לזה ערך מאוד מאוד גבוה, וזה מאוד חשוב, ויחד עם זה, זה לא מאפשר לי לראות את מה שגורם לחוקים לעבוד, כלומר אני יכולה לחשוב עליהם, אבל אני לא יכולה לבדוק אם מה שאני חושבת זה נכון, אני יכולה לראות קשר בין סיבה ותוצאה, אבל אני לא יכולה לראות למה הקשר הזה הוא נכון, אני יכולה לראות אותו כחוק. ובקוסמוס בעצם אפשר לבנות את החוק. עכשיו יש גם דברים דומים לזה, למשל סייג' מודלר הוא מאפשר גם כן לבנות מודלים. ושניהם, גם קוסמוס וגם סייג' מודלר מאפשרים לבנות את הקשרים. אבל פה יש גם איזשהו שוני, כי בסייג' מודלר אני יכולה להריץ את הסימולציה, אני לא רואה את התופעה עצמה, אלא אני רואה את הקשרים. אני יכולה לראות את הקשרים בתוך המודל שבניתי, לראות את החיבורים ביניהם. לעומת זאת, בקוסמוס אני יכולה לכתוב את החוקים, להריץ את הסימולציה ולהסתכל על התופעה עצמה. לראות מה קרה בתופעה, לא בין הקשרים של החיבורים שאני חושבת שקיימים, אלא לראות מה רץ בתופעה עצמה. וזה מה שמאפשר לי לחבר בין המאחורה של התופעה, מה שעומד בבסיס התופעה, המנגנון שמפעיל אותה, שאני חושבת שזה המנגנון, כי אני בניתי אותו, אני מריצה ורואה אם באמת התופעה נראית כמו שאני חושבת שהיא אמורה להיראות, או כמו שהיא נראית במציאות. ואם למשל אני מייצרת איזושהי חוקיות, שאחר כך שאני מריצה אותה, אני רואה שמה שקורה בה זה שהדבורה תאכל את הדוב, או שהסקטבורד יעוף לשמיים, אז אני לבד יכולה לזהות שעשיתי פה משהו לא בסדר, כי שמשהו נראה מוזר, כי זה לא אני כמו יודעת איך העולם שציפיתי. האמיתי עובד, אז אני כן. רואה שיש פה משהו שכנראה יש לי באג באיך שאני חשבתי שעובד המנגנון עצמו שעומד בבסיס התופעה, ואז אני יכולה ללכת לתקן ולהריץ עוד פעם, ולראות אם עכשיו זה מתנהג כמו העולם האמיתי, כי הרעיון במודל הוא שאנחנו רוצים שהמודל ייצג לנו משהו שקיים בעולם האמיתי. יפה. אז כן, אז דיברנו, אני אעשה לנו כזה איזשהו סיכום, אז בעצם דיברנו על זה שבקוסמוס אנחנו יכולים ללמוד באמצעות מודלים וסימולציות שמדגימות את מה שהגדרנו במודלים. דיברנו על זה שיש בעצם שפה של הגדרת הכללים, והיא שפה ויזואלית, היא שפה ידידותית לתלמידים, לא צריך להיות, זה כאילו קצת תכנות, בואי, אבל לא צריך להיות מתכנת, לא צריך לדעת, זה צריך בסך הכל לדעת לנסח כללים, שזה חוכמה גדולה, אבל המסגרת של קוסמוס עוזרת בזה ומנחה ומלווה. ודיברנו על ההמחשות השונות, על הפשטה ודברים מהסוג הזה. ואני אספר לך שבימים האלה אנחנו מרחיבים את קוסמוס ומוסיפים בעצם את שפת החקר. בעצם אנחנו מוסיפים, את הזכרת קודם שתיארת כאילו את העבודה עם קוסמוס, אז את הזכרת את זה שהתלמידים מקבלים עדויות וצריכים למדל את התופעה. אז כל הנושא של לתת להם עדויות, בעצם חשבנו שיהיה נכון להרחיב את זה לאיך באמת חוקרים מגיעים לעדויות האלה. הם הרי מעלים, מנסחים שאלת חקר, הם יוצאים ומבצעים תצפיות וניסויים ומגיעים לאותם ראיות שאנחנו נותנים היום לתלמידים. אז אנחנו מרחיבים את קוסמוס ומוסיפים כל מיני אספקטים של שפת חקר, אם זה שאלוני חקר, ואם זה שלב של תצפיות שהם בעצם מסתכלים, הם אמנם לא מסתכלים על התופעה האמיתית, הם מסתכלים על סימולציה, אבל הם מסתכלים כבר על סימולציה שמחקה את המציאות, מזהים שם את מה שהם צריכים פר המשימה הספציפית,
ואז עוברים לשלב המידול, לסביבת מודל שלהם, שהם צריכים לחקות להסביר את מה שהם ראו בתצפיות. וגם הוספנו שאלוני ידע, וככה קיבלנו הרבה פידבק ממורים שרוצים לראות מה התלמיד למד מהתהליך, והדרך הפשוטה לעשות את זה זה באמצעות שאלונים. אז הוספנו גם שאלוני ידע למערכת, ויש לנו איזשהו דשבורד למורים שהם יכולים לראות מה המצב של הכיתה, של התלמידים, לאן התלמידים הגיעו ואיך הם התמודדו עם השאלונים. אז כל זאת ועוד ככה בשלבים הבאים של קוסמוס. נשמע מקסים, ומאוד חשוב. אז אני חושבת שזאת תרומה מאוד משמעותית ללמידה, לתהליך למידה, ללהבין את המדע ולהבין באמת איך המדע עובד, לא רק בשביל לדעת את התוכן המדעי, אלא להבין איך המדע עובד, כדי שאנחנו בסופו של דבר כאזרחים, גם אם לא נלך להיות מדענים, אנחנו תמיד עולם המדע יהיה סביבנו, אז באמת חשוב לדעת להכיר אותו, כדי להתנהל איתו בצורה נכונה. מעולה, זה סיכום ממש יפה לשיחה שלנו, אז ממש תודה שככה הקדשת מזמנך, תמיד תמיד כיף ומעורר השראה לדבר איתך. תודה. שיהיה יום טוב. גם לך. ביי.